הנה אביגדור ליברמן, בוקר טוב אדוני. בוקר טוב. עושה רושם שמר נתניהו יצא למסע של חיסול הימין, שוטה את כולם. אתה מודאג? תראה, אני ממש לא מודאג. וכשמדברים על הימין, ימין חזק, ודיבר אתמול נתניהו על מישהו שמתחפש, הקדים את הפורים, אני לא יודע על איזה ימין חזק הוא מדבר, ימין שמשלם פרוטקשן לחמאס ברצועת עזה, ימין שיזם ושחרר 1027 מחבלים בעסקת שליט, ימין שמתנצל בפני ארדואן, אז גם שם כנראה נתניהו... זאת אומרת, אתה כופר בטענה הזאת שנתניהו ימין חזק. אני חושב שנתניהו זה ימין בדיבורים, ויש גם ימין במעשים שזאת ישראל ביתנו. אני חושב שאנחנו מפלגה מעשית, תמיד מהצבעה על ההתנתקות, על הפינוי יישובים מגוש קטיף, ועד להחלטה האחרונה לשלם 15 מיליון דולר לחמאס. אז אנחנו... למה אתה כל כך דבק, אדוני, בלשבת איתו באותה ממשלה? תראי, אולי אני... תעשו אופציות אחרות, כי רוב הזמן היית מטעם ביחד. אני קודם כל דבק בעקרונות שלי. דבר שני, אני דבק בהצלחת ישראל ביתנו. אני מודה ומתוודה, גנץ שאומר שבעלי ברית הטבעים שלו זה מרץ ועבודה, אופר שלח שמסביר שהוא בעד ברית ובלוק חוסם עם הערבים. אני לא אוכל לשבת כן, בבלוק חוסם עם הערבים. כן, אבל כמות הביקורת שאתה מעביר על מר נתניהו, בטח לאורך השנים ובטח גם עכשיו, היא מדהימה, היא כזו שאתה אומר, זה לא איש שמסוגל להיות איש ימין. אני אמרתי, אנחנו לצערי, יש לנו אופציה אחת ויחידה להיות חברים בממשלת ימין, זה מותנה בשני דברים. שינוי דרמטי בכל הנוגע למאבק בטרור, דבר שני, נושא דת ומדינה. אני לא נדבק לכיסא, אני לא הולך בכל מחיר. אני לצערי כמה פעמים נאלצתי לפרוש מהממשלה, שצד שני לא אמר בדיבור. הזכרת דת ומדינה. דת ומדינה, ואמרת לפני כמה ימים שהליכוד זו מפלגה חצי חרדית. לא, אני היום גם אומר את זה היום, עם מפלגה חצי חרדית. אז איך תמשיכו לשבת איתם באותה ממשלה? הרי שוב לא תגיעו לשום תוצאות. אני מאוד מקווה שליכוד יחזור למקורות. אני רוצה להזכיר, אם אני לוקח שני סמלים של התנועה הרוויזיוניסטית, ז'בוטינסקי וטרומפלדור. אני לא יודע מי מכיר היום שטרומפלדור, ביתר זה ברית יוסף טרומפלדור. אבל שניהם נסו בשבת, ומדי פעם אכלו גם כשר. לא בדיוק הקפידו. נו, אבל אם דרעי וליצמן וגפני לצד נתניהו וליברמן, זה לא בדיוק יקרה. אני חושב שקודם כל ליכוד צריך להפוך למה שהוא היה. הרי הסיבה שאני לא נמצא בליכוד, כי בדיוק, כי הוא הפך למפלגה חצי חרדית, והכל דיבורים. זה ברור שבקונסטלציה הפוליטית הנוכחית זה לא יקרה. אני מקווה שעוד פעם השכל הישר יגבר, כי אנחנו כרגע הופכים למדינה באמת קליריקלית, קרי, הופכים פה מדינת ישראל למדינת הלכה. אני לא רוצה לחיות במדינת הלכה, אני רוצה להיות במדינה שמכבדת את היהדות, מכבדת את המסורת, מכבדת את הערכים, אבל דוחה כל ניסיון של כפייה דתית. בוא נעזור לנושאים הביטחוניים שפתחת איתם, אדוני. אמרת, נתניהו הוא לא ימין חזק. שמעת את הנאום שלו, אמרתי, איזה מין ימין חזק? אז מה, הוא ימין חלש? תראה, קודם כל אני מדבר על העובדות. כשאני לוקח את כל העובדות לאורך שנים אחרונות, הצבעה בכנסת על ההתנתקות. נתניהו הצביע בעד. שחרור 1023 מחבלים עסקת שליט, נתניהו יזם והוביל אותה. אני מדבר על ההתנצלות בפני טורקיה, נתניהו יזם והוביל את זה. הנושא של התשלום כל ההסדרה מול חמאס ברצועת עזה, נתניהו הוביל את זה. מכאן נובע ש... כן, זה עובדות, אלה הם עובדות, ולכן זה הכל דיבורים, הכל קל ופאדל. והמסקנה שלך מה, שהוא חלש? ימין חלש? אני חושב שזה ימין בדיבורים בלבד, נקודה. דיבורים בלבד, הכל קל ופאדל. מצד שני, אם לא יצביעו עכשיו אנשים מגוש הימין לליכוד, זה די ברור מי ירכיב את הממשלה הבאה. מה שחשוב לי כרגע שישראל ביתנו תהיה חזקה. אני חושב שלגבי גנץ ומי ששמע את מיקי חיימוביץ' שאומרת שהוא אוכל עכשיו הרבה, בוא נהיה פוליטיקלי קורקט, חצץ ומרורים. ברור שזאת מסגרת שיום אחרי בחירות תתפרק. זה כמו אוטובוס מאסף שעובר בתחנה-תחנה ואוסף טרמפיסטים. אין שום שם דבק מקשר בין אותו אופר שלח
אני יודע, יש להם מצע, אנחנו קראנו אותו, מצע שאומר הדבר, כלום. הדבר, בעיקר, היחידי, הרבה... לא, הדבר היחידי ששם אומר שהם מאמצים את ההצעה שלי בנושא גיוס בני ישיבות, זה מה שהם אמרו. אז הנה, כן, אז הנה כן. כבר קורצים לאביגדור ליברמן, ואני כן, תוהה אבל... איך הפוליטיקאי פרגמטיסט כמוך, שהיה גם אצל שרון וגם אצל אולמרט וגם אצל ביבי, נתניהו פוסל לחלוטין את האופציה, אתה אומר, הם חייבים ללכת עם מרץ. הם לא חייבים, אם אביגדור ליברמן יצרף לקואליציה כזו, הוא אפילו לוקח אותו ימינה. עטיל, אני הרי לא ממציא שום דבר. אני רק מציין עובדות, כמו שאני מציין עובדות לגבי נתניהו, אותו דבר. אומרים בכל מקום, הם עכשיו מופיעים בהרבה בתי ספר, כל הנציגים, אומרים כולם, ברור שבעלי ברית הטבעים שלהם זה לא הליכוד, זה המרץ של בני גנץ, זה מרץ במפלגת עבודה, זה מה שהם אומרים, לא אני. זה מה שאומרים, אופר שלח אומר בפיף, לא אני, שהוא אין ברירה צריך ללכת לבלוק חוסם עם הערבים. אז זה, אני רק לוקח עובדות. תגיד, אתה עדיין דבק בזה, שוב אנחנו אומרים דבק בזה שהסקרים לא אומרים שום דבר, ויש לך סקרים פנימיים שמבטיחים לך הרבה מנדטים, כי אתה לא עובר את החוסם. אלכס, תקשיבי. אני, עזבי אותי, אני לוקח אותך 7 בנובמבר 2016. זוכרת מה היה בשביל לנובמבר 2016? אני מריץ בראש את התאריכים. כל כלי תקשורת בארצות הברית, כן. לא כל כך מכובדים כמו ויינט, אבל עדיין מכובדים כמו וושינגטון פוסט, פוליטיקו, ניו יורק טיימס, סינן. הנטייה הייתה לקלינטון לחלוטין, אתה צודק. לא, הייתה קביעה. קביעה. לא הייתה נטייה, הייתה קביעה. אני אומר, ערב בחירות, הבחירות היו... בשמיני לנובמבר, בשביעי לנובמבר, יצאו כל כלי תקשורת. אבל אתה גם אמרת בבחירות הקודמות שדיעו לך 9 מנדטים, ובסוף לא הבאת. תקשיב, אנחנו בבחירות האחרונות כמו בבחירות הראשונות. אותו דבר כמו היום. בבחירות הראשונות, יום לפני הבחירות, העיתון המכובד הכי נפוץ במדינה, יוצא בכותרת בעמוד ראשון, נאמר על שנת 1999, ישראל ביתנו לא עובר את אחוז חסימה. קיבלנו 4 מנדטים. אבל במערכת הבחירות... אותו דבר 2015. יש עוד אלמנט. גילה גמליאן ישבה כאן אתמול קודם, והיא כמובן שקוראת מדף המסרים שהליכוד אומרת, אל תצביעו לבנט, אל תצביעו לבנט, אל תצביעו לשום מימון אחר, רק הליכוד. הם הולכים לך על הראש? תראה, זה לא פעם ראשונה ולא פעם אחרונה. אין ספק שהליכוד, כשאני מסתכל על כל הפעילות שלהם, גם ברשתות חברתיות ברוסית, אני מסתכל... כל הפעילות מסיבית של ראשי ערים שמפעילים את המנוף האדמיניסטרטיבי. אני מסתכל על כל הרעיונות שם של אלקין ודלשטיין, אין ספק, הם הולכים לנו על הראש, הם מתכוונים לשתות את המנדטים שלנו, אבל אני חושב שלאנשים יש הרבה שכל. כשאני מסתכל מה קורה במדינת ישראל, וזה לא מפריע לאף אחד חוץ מישראל ביתנו, שהיום עולים רק אגב מחבר העמים, לא משום מדינה אחרת. לעבור בדיקות DNA, לזה אתה... צריכים לעבור בדיקות DNA, אותי זה מרתיח. אף מפלגה לא מצא לנכון לגנות את הרבנות הראשית על הטירוף הזה. אף מפלגה לא יצא כנגד. זה הרי ברור שזה אפליה, אתה... זה טירוף, זה דבר שהוא בלתי נסבל. תגיד, זה מקום שהוא בעיניך כרגע, הרבנות הראשית אני מתכוון, אפרופו הנושא הזה, שהוא מקום כבר מטורף, שאיבד את השליטה או איבד את הכיבוש? תקשיב, הכיבוש. הבעיה שמד... הרבנות הראשית קמה כגוף ממלכתי. במקום גוף ממלכתי מקבלים גוף חרדי. מי שהשתלט על הרבנות הראשית זה ממסד חרדי, זה אבסורד. שאותם שם? אנשים שעובדים ברבנות הראשית, הם לא מקבלים הכשר של הרבנות הראשית. הם דורשים הכשר בדץ. הרי תסתכל בכל הישיבות של מועצת הרבנות, הם לא מסתפקים בהכשר שלהם, של עצמם. הם דורשים הכשר בדץ. האם זה פשוט יש השקלטות? אני שואל מה אתה מתכוון לעשות, אתה תדרוש אולי ש... אתה תהיה... תראה. אולי עודד פור שר הדתות הבא. תראה, אני מאוד מקווה שאנחנו ניקח גם משרד הפנים, לא רק משרד הקליטה, כי כשאתה מסתכל באמת על כל ההשתוללות, על כל מה שקורה... אתה חוזר לפדנש קונטרול של שרז. מה שקרה בשנה האחרונה, ואני אומר, עם כל הכבוד והערכה לאריה דרעי, מה שקרה בשנה האחרונה זה מין הקצנה שמעולם לא זוכר. גם בנושא פתיחת מרכולים בשבת, גם בנושא... אז רגע, משרד הפנים דרישה של ישראל ביתנו במשא ומתן הקואליציוני, משרד הביטחון זה אחד כמובן, ומשרד הפנים... אנחנו, אם נגיע, שואלים אותי, מה, אפשר לקבל גם משרד הביטחון וגם משרד הפנים?
כחלון עם 10 מנדטים קיבל גם משרד האוצר, גם משרד הכלכלה וגם משרד השיכון. אז רגע, אני שואל, משרד הפנים זה תנאי. אנחנו נלך להם על הראש, כי זה קריטי. אם אנחנו רוצים פה להבטיח מדינה נורמלית, אז חייבים גם לקחת את משרד הפנים. אני אחזיר אותך ברשותך לנושאים הפוליטיים. אתה מכיר היטב את ראש הממשלה נתניהו כבר עשרות שנים. זה שהוא מנסה ללכת לכם על הראש, מה, אתה מרגיש שהוא היסטרי? אני עוד פעם לא מרגיש שהוא רוצה להביא מקסימום מנדטים למפלגה שלו. אני רוצה להביא מקסימום מנדטים, אני לא נותן פרשנות. אתה יכול לתת פרשנות, אתה מכיר אותו הרבה יותר טוב מאיתנו. יש לך אלפי שעות. אני לא אקח מכם את הפרנסה, אבל אני חושב שבאמת אנחנו בסופו של דבר מייצגים את הימין מעשי, אותו ימין כפי שהוא צריך להיות, גם בנושא ביטחון, גם בנושא כלכלה. אגב, אתה יודע שבנושא הביטחון יש לך עוד מתמודד על התיק. נפתלי בנט אתמול תקף את נתניהו בתחומי הביטחון בצורה מאוד מאוד חריפה. גם בנושא דת ומדינה, יש לנו בכל השאר מגמגמים. תשאל את הימין החדש, מה המצע שלהם בנושא דת ומדינה? עזוב רגע דת מדינה, בוא נדבר על ביטחון. הם רוצים להיות שר הביטחון. בנט רוצה, אתה ראוי בעיניך להיות שר הביטחון? אני מכיר עוד 5 שרוצים להיות שר הביטחון. אוקיי, לפחות. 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 עוד 5. ומה לגבי בנט ספציפית? אתה חושב שהוא ראוי להיות? אני לא נותן ספציפית לאף אחד ציונים. כל אחד... רגע, אז אני אשאל אותך, במה אתה יותר עדיף על 3 רמטכ"לים מבחינת ביטחון? תראי, אני מגיע למערכת פוליטית אחרי שהייתי שר הביטחון ושר החוץ ושר לעניינים אסטרטגיים. רמטכ"לים. והייתי שר התחבורה ושר התשתיות ויושב ראש ועדת חוץ ביטחון ועשרות שנים בקבינט. מגיע בני גנץ ללא שום היכרות של מערכת אזרחית, ללא שום ניסיון. שבאמת בחיים של יום-יום, הניסיון העסקי היחידי שהיה לו, קשה להגיד שהיה ניסיון מוצלח. ולכן, איזה ניסיון, איזה מטען הוא בא? גם לגבי רמטכ"לות, עם כל הכבוד וכל הערכה. אני הייתי חבר קבינט כשהוא ניהל את המערכת מבצע צוק איתן. אני חושב שזה היה כישלון מהדהד. דווקא מי ששיבח את בני גנץ, שר לו שיר הלל זה נתניהו. כל אחד שיכנס לחבר גוגל ויראה מה נתניהו אומר על בני גנץ לאחר מבצע צוק איתן ומשבח את הפיקוד הנפלא שלו והכל. אתה לא משבח אותו. טוב, שאלה אחרונה, אני רוצה לשאול אותך שוב ברמה הפוליטית. אתה חושש, ואני שואל את זה בכוונה, מקניבליזציה בגוש הימין? דווקא בתקופה האחרונה של הבחירות? אני לא חושש, לא חושש, לא חושש משום דבר. אבל תהיה קניבליזציה לדעתך? פעם מי שירצה שיהיה קניבל, אני חושב שתמיד הייתי בן אדם, אני מעולם לא יהיה קניבל. ואתה יודע, מעבר לפוליטיקה הכי חשוב בחיים להיות בני אדם. יש הסכם ביניכם לבין הליכוד שהם לא תוקפים אותך ולא לוקחים לך את העולים? שום הסכם, שום בטיח, אני חושב... כי היה דיון כזה, לא נוגעים בעולים של ליברמן. עוד פעם, הם נוגעים ביום-יום ועוד דרך נוגעים. מי שאומר את זה, אז הוא בור, פשוט לא מבין ולא יודע, ובטוח לא יודע לקרוא בשפה הרוסית. אני רואה אותם שם יום-יום, וכמובן, אבל כל אחד רשאי לתת פרשת. מלחמת העולם של הימין. אביגדור ליברמן, תודה שהגעת אלינו הבוקר. תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב.